אוקיי, מטרתי לדבר על conditional expression בשפת C. אז הרעיון הוא כזה, אנחנו יכולים לקחת ביטוי של if-else ולשנות אותו במקום הדבר הזה בצורה של conditional expression, שזה אומר בצורה הזאת שאומר אותו דבר. אז הנה תסתכלו, יש לנו A, B ו-Z. עכשיו אני שואל האם A גדול מ-B, אם כן תכניס את A ל-Z, אחרת אם B יותר גדול תכניס את B ל-Z. אני יכול לעשות את אותו דבר של ה-if-else הזה בתור conditional expression, שזה מה שכתוב פה, שאומר A גדול מ-B סימן שאלה, האם A גדול מ-B? אם כן, אז תכניס A לתוך Z, אחרת תכניס את B לתוך Z. ותדפיס את הדבר הזה. אז ראיתם איך שינינו את if-else ל-conditional expression בצורה הזאת. זה אני יכולתי למחוק, הרעיון הדבר הזה.